תערוכת הטכנולוגיה הגדולה בישראל נפתחה היום בתל אביב, בה מציגות מאות חברות שהופכות אותנו למעצמה הטכנולוגית מהגדולות בעולם. גיא שחר מדווח. ערב טוב דנה, אנחנו כאן בגני התערוכה בטקס בינת אקספו, בעצם כנס הטכנולוגיה הגדול ביותר בישראל, בו משתתפים כ-6,000 אנשים ויש מעל 100 חברות ומציגים מרכזיים שמציגים פה, בהם חתן פרס ישראל גיל שווייד, שהציגו ודיברו בעצם על הטכנולוגיות העדכניות ביותר ומה שבעצם ישטוף אותנו בשנה הקרובה. הכנס מתחלק בעצם ל9 נושאים מרכזיים, בהם צבא, סייבר, רפואה, פיננסים ועוד. הנושא המרכזי פה בכל הכנס הזה בעצם תקשורת היברידית. אפשר לומר שמה שחבר אותנו לעתיד זה מה שמדבר פה. ולמה הכוונה? הכוונה היא שאם אנחנו עכשיו רגילים ללכת ולקנות איזושהי חולצה ולמדוד אותה, אז ההיברידי אומר אנחנו נתחיל לחבר לזה את הסמארטפון, את הטאבלט, את המחשב שלנו, וכמובן להזמין מהאינטרנט את כל מה שצריך. הרעיון הוא לייצר למעשה מקום מפגש, להציג את הטכנולוגיות הכי מתקדמות בעולם מערכות המידע, בעולם ה-ICT, כאן בארץ, ולמעשה כל החידושים, כל הטכנולוגיות שהולכות לצאת בשנה הקרובה, דברים שעוד לא ראינו, זה המקום לראות אותו כאן. וכמובן שאם מדברים על ישראל אי אפשר להתעלם מהמישור הביטחוני, אז בואו נשמע כמה דברים שאמר עמוס ידלין, ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי. טכנולוגית ישראל היא מעצמה. כל הכוח הטכנולוגי הזה הוא חלק מהיתרון האיכותי הישראלי, שמאפשר לנו להיות עם מודיעין יוצא מהכלל, כפי שראינו מטהרן ועד סוריה, עם חיל האוויר יוצא מהכלל, כמו שראינו ברגע שהוא מקבל את הפקודה, הוא יודע למחוק את הנוכחות האיראנית בסוריה, ואנחנו צריכים לשמר את היתרון הטכנולוגי הזה. היתרון הזה נסגר במספר תחומים, ואנחנו צריכים לפתוח אותו מחדש. טוב, אנשים כמו עמוס ידלין בעצם מדברים על מה שמותר ומתאפשר להם, אבל ברור לנו שהכנס הזה בעצם יציף את כל הטכנולוגיות שיגעו לכולנו בחיים בשנה הקרובה. אנחנו נמשיך קצת להסתובב פה בכנס, נחזור אליכם לאולפן, תודה דנה וערב טוב.